שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם שוב יגאל מיגאל סמטויז והיום אנחנו ממשיכים בקסמים של ארז משה ואנחנו הולכים לזכור שתי חבילות אחת קופסה די גדולה, נקראת אברה קדאברה, יש פה מלא קסמים ובנוסף לכך עוד קופסה, משהו שעוד לא עשיתי שזה צלחות ג'אגלינג, אוקיי? אין לי מושג איך זה עובד אנחנו נראה איך ארז משה ילמד אותי לעשות את זה בואו נפתח, בואו נראה מה יש בתוך הקופסאות האלה אגב, את כל הדברים שאני סוקר כאן באתר ניתן לרכוש באתר של ארז משה שזה magiccity.co.il/shops אוקיי, פה יש לנו את האביזרים תמיד רציתי כזה יש פה אביזרים יש פה סודי יש פה מין כזה דבר וואי, זה מגניב זה אמור להעלים דברים אוקיי, תמיד רציתי אחד כזה. וואו, איזה יופי. טירוף. ויש לנו פה מה עוד? יש לנו, אוי, מין מקלות קסמים כאלה. יש לנו פה שלוש כוסות. יש לנו את הקסם הזה שכבר עשינו. אוקיי, זה קיים גם בעוד חבילה עם הטבעות קסם. חבילת קלפים. ספרון קסם נורא נורא מגניב. אוקיי, אני תמיד ראיתי שמישהו עושה את הקסם הזה, אף פעם לא הבנתי איך אוקיי, עושים את הדבר הזה אז יהיה לי הזדמנות להראות לכם אוקיי, כאן יש לנו את הקוד הסודי בגודל אטומי פחות או יותר וואי, זה יהיה מגניב לסמאות כל הדברים האלה ופה, בואו נפתח את הצלחות ג'אגלינג בטח יש לנו איזה שתי מגלות או שתי צלחות כנראה זה בטח דורש הרבה מיומנות אוקיי, ופה שאמרתי שתי מגלות יש פה כמובן את הקוד הסודי כדי ללמוד מארז משה איך מסובבים את הדברים האלה אבל בואו ננסה ככה בלי אפילו איזשהו אוקיי, אובייסלי זה דורש קצת מיומנות מעניין אם אחרי הווידאו אני אשתפר בזה מהותית איתי וואו טוב, לא משנה, חבר'ה מבחינתי יעבור, לא יודע, כמה ימים טובים מבחינתכם זה יהיה רגע אני אלמד את כל הקסמים האלה ותהיו מוכנים לתצוגת קסמים נוספת מוכנים? 3, 4, אברה קדאברה טוב חברים, יצא לי להתאמן פה על כמה קסמים ואני רוצה להראות לכם את הדברים המקדיבים שלמדתי לעשות שוב, אני לא מומחה, לקח לי כמה ימים ללמוד חבר'ה, הקסם של הכדור ושלושת הכוסות אנחנו ניקח 3 כוסות אוקיי, נשים את זה על השולחן אני אקח את הכדור הזה וצלחתי להעביר אותו מתחת לכוס האדומה אוקיי חברים, עכשיו בואו נחזור על הקסם הזה שוב אני לוקח את זה, הופ עכשיו הוא מתחת לכוס הצהובה לזזל עם הכדור הזה, הוא עובר דרך כל כוס אפשרית בואו נעשה שוב, ניקח את הכדור, הופ והוא פה עכשיו אני לא מבין שום דבר מה שקורה פה כדור עובר דרך הכוסות והכוסות שלמות לחלוטין קסם הבא חבר'ה, ספרון הקסמים, שימו לב, ספרון ריק, ככה אני לוקח, ככה אני מתחיל את הקסם, בזה שהוא ריק לחלוטין. עכשיו אני אקח מקל קסמים, ונעשה אברה קדאברה ובין ציור פה, ואם תסתכלו עכשיו, אני בעצם ציירתי על כל הדפים שיש כאן, שימו לב, ממש מגניב, אבל אני חושב שיותר יפה יהיה אם אני גם אצבע אותם, נעשה עוד אברה קדאברה קטן, ואתם יכולים לראות שמעכשיו הסרטון מלא בצירים צבעוניים ואז נמחק את הכל כדי שיהיה ריק וזהו, עכשיו הסרטון ריק קסם מגניב שאפשר להשאיר ככה איתו את החברים שלכם חברים, בשביל הקסם הזה אני צריך את איתי החמוד, תביא כיף אוקיי, זה תכלס עם הדבר הזה אפשר לעשות מיליון קסמים עכשיו שימו לב, יש פה מעין שק ריק לחלוטין אוקיי, אתם יכולים לראות איתי, מה יש לך פה? קלף מה כתוב? שמונה לב תקרא אותו ממש תקרא אותו, לא תקרא את השם שלו, אלא תקרא אותו כואב יאללה, תמשיך כן מעולה סיימת? או שאתה צריך עוד אוקיי, בבקשה, שים את זה בשקית הקסמים שלנו אוקיי, עכשיו אני אומר אברה קדאברה אוקיי ופה תנסה להכניס את היד ותהפוך את השקית החוצה תהפוך ותכניס את היד תקרנתי את הקלף נורא מגניב, אתם יכולים לראות, אין פה שום דבר אחר ממש קסם נורא נורא חמוד כן, אני מת על הדבר הזה, אפשר לעשות את זה מלא קסמים טוב, אם אתה כבר פה איתי אוקיי בואו ננסה לעשות משהו כזה
חברים, קסם שני מקלות המקושרים טלפתית. איתי, בבקשה, תמשוך בחבל הזה למטה. תראה איזה יופי. הופ, הגעת לסוף. עכשיו, בלי לגעת בחבל הזה, תמשוך את החבל השני, תמשוך, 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 קדימה, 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 קדימה. איתי, באמת. והם לא מוקשרים אחד לשני, וזה קסם נורא נורא חמוד. טוב, ומשהו שכבר ראיתי לכם לפני זה, אבל אני אנסה להראות את זה שוב. הקסם נורא נורא מגניב, יש לנו פה 4 טבעות, אוקיי? אנחנו ניקח את הטבעות האלה ונקשר אותן, והופ, יש לנו כבר 2 טבעות קשורות, שזה קטע נורא נורא מגניב. עכשיו ניקח עוד אחת, הופה, 3, עכשיו את זאת ננסה להביא מלמטה דרך כל הטבעות, ועכשיו יש לנו את זה, נורא נורא מגניב. כן, עוד קסם מביאים של ארז משה. ועכשיו אני רוצה להראות לכם טיפה את הנושא של הצלחות ג'אגלינג. אני לא ממש מצליח לעשות את זה כמו שצריך, אני אראה לכם מה אני יודע, ומפה תוכלו לקחת את זה לאן שאתם רוצים. אוקיי, אתם מסובבים את הצלחת על מקל הקסמים ולוקחים מקל נוסף ו... הופה, וזה מסתובב גם פה. יש מלא מלא דברים, יש את אנשים שמים את זה אף, אני לא כזה מומחה בזה, אבל כן, עם קצת אימונים אפשר להגיע בטח לרמה הרבה יותר טובה. טוב, חברים, תקשיבו, אז זה הקסמים של ארז משה, ראינו פה 2 ערכות, אברקדברה וצלחות הג'אגלינג. בבקשה תספרו לי בתגובות מה הקסם הכי אוהב לכם, ואם אהבתם את הסקירה שלנו, בבקשה שימו לייק, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. לא לשכוח את כל הקסמים המגניבים האלה אפשר לקנות בחנות הווירטואלית של ארז משה, magiccity.co.il/shops, גם יש לינק בפירוט של הסרטון. תודה לכם, יגאל מיגאל סמטרס, תודה שאתם איתי, ונפגש בסיקור הבא. ביי!